קבוצה תחרותית, קבוצה של ספורטאים, וכל ספורטאי בלב חולם על מקום ראשון, חולם להגיע לאולימפיאדה. הספורט שלנו זה שחייה מתואמת. צריך שאחת תהיה בדיוק קופי של השנייה. וזה גם מבחינת התזמון של התנועה, גם מבחינת תנועה עצמה, זוויות נכונות, וגם מבחינת מצב שלהם במים. עכשיו המוזיקה רועשת מבחוץ, אבל בתוך המים הם לא כל כך שומעים את המוזיקה הזאת. יש מים באוזניים, הם לא רואים כל כך טוב. בשביל זה מצלמים קטע של התרגיל, ופתאום בנות רואות את הטעויות שלהם, וזה פשוט משוב מיידי מאוד ברור לבנות, ופתאום הן רואות שיש אופס, פה פספסתי ופה לא הייתי ממש מתוחה, וככה הן יכולות לתקן גם מיד. מה שמייחד אותנו, גם את המאמנים, גם את הילדים, שהם כל הזמן שואפים לעוד. גם הקבוצות המתחרות שלנו, הן לא עומדות במקום. מה שהיה שנה שעברה מספיק טוב וטוב מאוד, השנה זה לא מספיק. אם אנחנו זוכים במקום ראשון, זה אומר שאנחנו עשינו את העבודה שלנו מצוין, שאנחנו הצלחנו לגבש את הבנות, שהלכנו בדרך נכונה. זה הגשמת חלום.